שוב שלום לכם. התושבים בדרום תל אביב הביעו את זעמם על בגץ שוב ושוב בשנים האחרונות, על רקע החלטות שמקשות על המדינה את ההתמודדות עם בעיית הפליטים. אתמול הם עתרו לבית המשפט העליון בבקשה שהוא יסייע להם בהתמודדות עם ההסתננות. הכתבה של אלישע בן קימון. אנחנו לא יכולים למכור את עצמנו בכסף. הצעת החוק לפיה תעניק המדינה 5,000 דולר לכל פליט אם יחליט לחזור למדינתו, פתחה את התיאבון לתושבי הדרום. אתמול הגישו כ-100 תושבים עתירה לבגץ כנגד המדינה, במטרה לעצור את מדיניות השחרורים ולהשאיר את המסתננים במתקני הכליאה. עצם השהייה שלהם פה תעלה יותר למדינה. אבל זה מין, נגיד, איזה פרצה או תשובה או פתרון כלשהו. אז אתה יודע, אפילו בימים האלה אתה נאחז בכל דבר אפשרי. התושבים דורשים לעצור לפחות בהתחלה את ההגירה דווקא לדרום העיר. בארגוני זכויות האדם מגיבים שכל הצעה שכזו, באם תתקבל, היא בבחינת מכת מוות לכל פליט. למעשה המצב באריתריאה הוא מצב קשה מאוד מבחינת משטר זכויות האדם. אני חושבת שאם אנחנו מנסים להשוות את זה, אז הדוגמה הכי קרובה היא צפון קוריאה. אריתריאה היא היום צפון קוריאה של אפריקה. היית מגרש היום אנשים לצפון קוריאה? עוד קדמה לעתירה הצעת החוק של שר הפנים, לפיה יקבלו המסתננים שירצו לחזור מרצון שורה של הקלות. רובם מנסים היום להדוף את ההצעות הללו, אבל יש גם כאלה שדווקא לא פוסלים את הרעיון. If we take the money and go there, what we do? There is no security there for us. For that we here. We are not here for money. 5,000 דולר לא אספיק. אז כמה צריך? 15,000 דולר. התושבים בדרום תל אביב רואים גם בהצעת החוק וגם בבגץ פתרונות זמניים ולא גורם משנה מציאות. יש עוד הרבה צעדים שיכולים לעזור למסתננים ולעזור למדינת ישראל כדי לקדם פתרון אמיתי. בינתיים, ה-5,000 דולר הם רק כותרת. תוך 14 יום מחויב בגץ לתת מענה לעתירת התושבים. באתי מדיקטטור לישראל. ישראל זה דמוקרטית. ואם בישראל גם רוצים לעשות ככה, אז אני אומר, זה גם מדינת עכשיו כמו דיקטטור. גם אם מדובר רק באקמול, התושבים בדרום תל אביב זקוקים לו ובדחיפות.